אחרי מלחמת ששת הימים, שהיה התעוררות עצומה, זה כאילו הגיע משיח צדקנו, מי יכול לתאר את האווירה, את חג השבועות שפתחו את הדרך לכותל. חזרנו לירושלים, חזרנו לקבר רחל, חזרנו למערת המכפלה. הייתה התעוררות עצומה, אמרתי, חייבים לנצל את ההזדמנות הזאת, את ההתעוררות. ואז אמרתי לעצמי, מה אני עושה בירושלים? חסר סקנים ופעות שמה. מגדל העמק התפרסמה כמקום מאוד בעייתי. הגעתי למגדל העמק, נו, אני מחפש את הנוער, את החבר'ה, איפה ישיבה, אני הרי נאיבי מירושלים, מהשערים, איפה ישיבה, איזה ישיבה, מה אתה מדבר, איפה תלמוד תורה, אין תלמוד תורה, אז איפה החבר'ה? אתה רוצה למצוא את החבר'ה ככה הצעירים בדיסקוטק. עלינו עליו, לא זזנו, לא יכולנו לזוז. כמו שמישהו עצר לך את האוויר. אני הרב דוד גרוסמן, לוחץ יד, לוחץ איזה יד. אני קודם כל מסתכל, אני רואה מי הביא אותו כאן בדיסקוטק, אני מה זה הדבר הזה? אנחנו לא היינו דבר כזה לראות. עצר את התקליטים, קם לרקוד, לשיר. הוא היה עם החבר'ה, חיבק, זה, עזר. הוא עשה מהחבר'ה טובים. הייתה התחלה של מגדלור. פה התחלנו עם ה-18 ילדים, היינו איתם בשבת, היינו איתם בחג. זה היה הילדים שלנו, פשוט הילדים שלנו. היא הרבנית השקיעה את כל הנשמה. ביקשנו את הדירה הזאת גם כן. ואז קלטנו עוד 18 תלמידים, היו כבר 36. ולאט לאט ככה התרחבנו בעיר, עד שעלה רעיון לבנות את הקריה הגדולה. ואז הוא הביא לי כעבור שבועיים דגם של מבנה. לא תיארתי לעצמי שבכלל דבר כזה אפשר לבנות כאן. ולאט לאט נבנה מה שנבנה, ברוך השם, הגיעו לאלפי תלמידים. אריאל, ברוכים הנמצאים, מה שלומך? ברוך השם, עכשיו חזרתי מארצות הברית, נסעתי איזו אישה, הייתה במצב קריטי והיא לא רצתה לאכול, עד שאני אבוא, אל תשאל, עכשיו חזרתי. אני מאוד מאוד סחוט, אבל אני חייב להיכנס פה, אני בתל השומר, יש מישהו באונקולוגי, מצב מאוד מאוד קשה. אני נכנס לבקר אותו, ואחר כך אני בא. אז להתראות, שיהיה בשורות טובות, שלום. אל תוך, הכל טוב, מה נשמע? לא, הוא ידע שזה את מסדר את זה. הוא עוזר, יש לנו בולנסים מציל חיים. בוא, טובות, בעזרת השם, מה יש לך? מה מצליחה? בטוח בעצמו, הכל יודע. כך איתך צדה על הדרך את ניסיוני. הרב, רובי ריבלין והתורמים מחכים לך. מה החזיק אותך שם? מה החזיק אותי? כל דקה שאותו בחור טעה משהו, הכנסתי לו את הקש בפה, והוא מצץ, והוא אכל, זה בשבילי שווה יותר מכל התורמים. התורמים הם חשובים לי, ורובי ריבלין הוא ידיד נפש שלי, ידיד נפש. אבל זה החיים שלי, שאני רואה שאני יכול עוד דקה לתת חיים למישהו, זה התענוג, ובזכות זה, אז רובי ריבלין ידיד שלי, ובזכות זה התורמים יבואו ויתרמו. כל הנקודה היא, אסור לאבד את המטרה. המטרה היא לעזור לזולת, זה המטרה. I met Rabbi Grossman, and when he showed me his project and what he was doing, I fell in love with him. As what he does, he's a saint, and I am proud and privileged to be partner in such a beautiful organization. הכאב עולה מתוך הנשמה, האדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותך את הדממה. שמע ישראל אלוקי, אתה כל יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל.
נותנים לך הכל, נותנים לך חום, נותנים לך אהבה. מסבירים לך למה ואיך, ולא לא, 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 לא מחדירים לך את זה, כאילו, כופים עליך את זה. ברגע הזה אני מודה לרב גרוסמן, שבכלל הקים פנימיה כזאת. הרב גרוסמן הוא בן אדם כזה טוב. אכפת לו מכל יהודי, לא משנה איך הוא נראה, לא משנה איך הוא לבוש, לא משנה איך הוא מתנהג, כל עוד הוא יהודי, בשבילו הוא עולם ומלואו. הוא בנה את הפנימיה הזאת בשבילנו. בשביל שאנחנו, כשקשה לנו בבית, יהיה לנו איפה להיות. זה כמו מקום מפלט כזה, שקשה לך בבית, אל תדאג, יש לך איפה להיות. וככה אני מרגישה שגם הצוות, המסור הזה, שנותן לך ועוזר לך ואיתך, זה כזה טוב, כזה עוזר. This is the future of Israel, the future of us, the future of everything.